Hey yo, Ruli, Big Brother's calling. Who you think is up? אח גדול! Big brother, ayy, like a big brother. Big brother, ayy, like a big brother, like a big brother, ayy. Big brother, יאו, יאו. רינג טלפון, התקבלת גבר. בוא לטלוויזיה, יצלמו אותך בסתר. באתי, הגעתי, חזק בדאווין. מי מצלם? מי סלב? מי? אז שוב היא שמה את הפרטים שלי במדיה, סוגרת אותי בין 4 קירות, קלסטרופוביה. אני הקרבי בתולה באסטרולוגיה, כנסי למה קורה, שתבולט בקטגוריה. Big brother, ayy, like a big brother.